לחיות בפינת הקפה, המורה לפיננסים איתי מקנחת אפה ומפינחת אפה, על בבות פועמים בחזה, אך ליבו של משה הוא לא עומד בזה, הוא נופל ונחבט בשולחן, וזה הסוף של משה תורג'מן. לפטר אותי, אלא אם כן אני אכנס לכיתה ואוריד את המכנסיים. אבל אני רוצה שתדעו כאן באינדי נגב שאין לי שום כוונה כזאת, שום כוונה כזאת. זה לא עולה על דעתי להוריד את המכנסיים בכיתה. יש מורים שזה מעניין אותם, זה מושך אותם, הם רוצים את זה, הם יודעים שזה אסור, ובכל זאת זה מעסיק אותם. אתה רואה אותם בחדר המורים בתור לנס קפה, אתה מסתכל, הם רוצים להוריד את המכנסיים. המורה יובל פטור מכל החרא הזה. מה יש לו להוריד מכנסיים מול ילדים רכים בשנים? מה הוא צריך את זה בכלל? זה כמו הסדרה הזאת של ג'פרי דאמר, אתם רואים ג'פרי דאמר? איזה כיף של סדרה, אתה מסיים את זה, מרגיש בן אדם טוב בעולם. לא רוצה לפתות שחורים לדירה שלך במילווקי, לא רוצה להשקוט אותם, לא רוצה לסמם אותם, לא רוצה לוותר אותם, לא רוצה לדפוק אותם, לא רוצה את זה בכלל. המורה יובל, האדם מן היישוב, ואת זה כולם יודעים, לא רק אתם. גם עופות השמיים, גם יצורי המים, גם ההולכים על שתיים, שנאמר, ציפורים קטנות, אדומים מתחילות, צבועים תמיד אוכלים של המורות. המורה, מה אתה קרה?